שכונת רמות אלון. אנחנו יוצאים עוד מעט לסיום. בשכונת רמות יש כמה אישים מפורסמים, לא כולם כליל השלימות, כמו נתקם או ילד שרצח את שני הוריו, לא עלינו. נעשה תצפית, בית איקסה, על שם הליגיון הרומי העשירי. יש בתים שעליהם עדיין חרוט הסמל. יד הסע שרואים אותה בולטת כמו מגדל מים לפנינו, הייתה קו הגבול, הרכס שם שממולנו, כולל את הר אדר. שם היה הגבול ב-67. רואים את מבשרת ומעוז ציון, מבשרת ומעוז ציון, ופרוס לפנינו גבעת שאול, בית העלמין ופאתי ירושלים. אנחנו מסתכלים דרום מזרח, וירושלים נמצאת כאן, ושוב אנחנו חוזרים אל רמות. כאן מתחתנו יער רמות שמכיל כמה מסלולים. יש לו את פארק התנ"ך, מי נפתוח ועוד מסלולים מגוונים. האזור הוא אזור שימור לפני בנייה. מצאו כאן עתיקות מימי בית ראשון עם דרך אל ירושלים, שתי גתות, גת ובית בד. ויש כאן נוף שמשמר, נוף מקומי עם מקומות של עצים נטועים על ידי קק"ל. מאפיין של בהם הוא האורן, שמדי פעם ניתן לראות חלקות שנשרפו האורנים, וברוך השם מתחדשים כאן העצים של החורש הים תיכוני, שהם פחות נשרפים באזור. ניתן לטייל פה עם משפחות, מקום מקסים.